הריקוד הבא שלנו, אני עושה לי מנגינות של ראיה ספיבק, שרה סקסטה במקור. כאן זה מישהו אחר. לאה לופטין. לאה לופטין. אנחנו מתחילים ברגל ימין קדימה, שימו לב. ימין, 2, 3, הנפת שמאל, אחורה, 2, 3, נקודה ימין. פעמיים זה חוזר. 5, 6, 7, ואגן מצד לצד. 3, 4, 5, 6, 7, 8, סיוב במעגל קטן, ושמונה צעדים, ומההתחלה חוזר חלק פעמיים. 3, 4, וקדימה, 2, 3, ענף, אחורה, 2, 3, ושוב. 1, 2, 3, ענף, אחורה, ואגן מצד לצד. 2, 3, 4, 5, 6, 7, וסיבוב לאט לאט. אפשר להוסיף מהתחלה, 1, 2, 3, ענף, אחורה, 2, 3, נקודה, 1, 2, 3, 4, טי-טרם, ומצד לצד, אגן, 2, 3, 4, 6, 7, וסיבוב, לאט, לאט, 5, 6, 7, לעצור. ואנחנו עוברים לחלק ב', שימו לב, ימין דורכת, שמאל מונפת, 3, 4, תוך כדי מחיית כף, חוזר 4 פעמים, החל, ודורך, ענף. נקודה, אחת, שתיים, שלוש, וארבע, שתיים, שלוש, ארבע. מכאן שימו לב ימינה, פתח, סגור, פתח, מחייה. צד שני, שלוש, שלוש, ארבע, ופתח, סגור, פתח. אחת, שתיים, שלוש, כמו חלק א', סיבוב בשמונה צעדים, וחוזר כל חלק ב', ימין, ואחת, ענף. נקודה, אחת, ענף. עוד פעמיים, אחת, ו... אחת, ופתח, סגור, אחת, שתיים, שלוש. אחת, שתיים, שלוש. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, וחוזר הריקוד מההתחלה עם מוזיקה שלוש, ארבע. אני עושה לי מנגינות עצובות לשמח את ליבי כשעצוב לי והשוט לי כך בין הצלילים למעלה למטה כמו בין גלים אני עושה לי מנגינות עליזות הן כמו דבש מתוק מתוק על הבוקר ובראש אצלי כמו ציפורים שמזמרות בלי מילים שירים בלה לה לה עם השמש העולה ברמה מה שלא יקרה פה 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 ועוד עונה חלפה דורה מפסול נשיר בקול גדול שירים בלה-לה-לה לבוקר הנפלא ברור לילד שבוחר פה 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 שקיעה כזאת יפה דורה מפסול וזה עוד לא הכל אני עושה לי מנגינות שתהיינה רק שלי כל הלילה וכמו יין טוב ישן ושן אשמור ניחוחן בצילו של הזמן אני עושה לי מנגינות מתנות לך אתן שי אהבה כמזכרת על ידך הקשור אותן צמיד וכך שלי אתן תמיד שירים בלילה השמש העולה ברמה שלא יקרה פה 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 ועוד עונה חלפה דורי מפסול נשיר בקול גדול שירים בלילה